שלום לכם. התחדשות עירונית אמורה להיות חלק מהפתרון למשבר הדיור בישראל, אבל בפועל, כידוע, הרבה פרויקטים נתקעים בגלל המורכבות שלהם, דיירים שחוששים משינוי, ועדי בתים שלא יודעים לאן לפנות, ויש מלא אתגרים משפטיים ותכנוניים. שלום, עורך דין אביב טסה. שלום וברכה. אתה יושב ראש ובעלים של קבוצת אגם שביט, שמובילה פרויקטים של התחדשות עירונית. חוץ מזה, מכל הזוויות אתה בעניין. עורך דין שמלווה דיירים, נכון? כן. יושב ראש ועדת ההתחדשות העירונית במחוז תל אביב, בלשכת עורכי הדין, וגם בין היוזמים של הרשות להתחדשות עירונית. מה קורה היום בתחום הזה? תראה, חלפו 20 שנה מאז שהתחילו עם תמ"א 38. אנחנו עכשיו במהפך אחרי 20 שנה, תמ"א 38 הסתיימה. אז היום כל רשות עצמאית לעשות מה שהיא חושבת, לקיים את ההתחדשות העירונית. למעשה, 2040 זו תוכנית שאומרת שמדינת ישראל הולכת להגדיל את האוכלוסייה ב-50%. זה אומר שאין מה לעשות, צריך לקיים הרבה מאוד התחדשות עירונית. המטרה להגיע ל-40% של התחדשות עירונית מכלל הבנייה, כבר אנחנו ב-20%, זה אומר שהרבה לאן לשאוף. זאת אומרת, חרף הקשיים שאני ותכף ניכנס טיפה, זה העתיד בעצם שם, בערים. זה העתיד היום, אפשר לראות את זה משני כיוונים, גם מכיוון הרשויות, שאין רשות היום שלא מדברת על זה, ומצד שני, כל החברות, החברה הכי גדולה, עדיין יש לה מחלקת התחדשות עירונית אפילו. קבוצת אגם שביט שלך, אתם בפנים. אנחנו בפנים כבר מזה 16 שנה. אנחנו היינו בין אלה הראשונים שזיהו את הכל. הצלחנו עקב בצד אגודל, עשינו פרויקטים שונים, תל אביב, רמת גן, גבעתיים. תן דוגמאות. כל פעם. סתם למשל, יש לנו פרויקט מאוד יפה בבן גוריון, בבת ים על הים. למשל בקליי 8 בתל אביב, אנחנו עושים פרויקט עם דירות מיקרו-ליבינג, 35 מטר דירות מיוחדות לסטודנטים, על ציר תחבורה, כיכר המדינה. יש לנו פרויקט למשל, סתם דוגמה שאנחנו לקחנו והגענו מ-2011, בעלי קרקע שונים, כרגע בבנייה 94 יחידות דיור. איפה? בהוד השרון, מתחם ציר החינוך. אני מדבר איתך עכשיו, אנחנו מקליטים את הדברים בזמן של מלחמה נקווה דועכת בדרום, בצפון הפסקת אש. איך זה משפיע על הענף הזה? קודם כל זה משפיע מאוד, אבל אני למדתי בחיי הצעירים שאין מה לעשות, כל כמה שנים אתה צריך בתוכנית העבודה שלך להתייחס שיש משבר. זה חלק מהתכנון. זה חלק מה-DNA. מי שלא מתכנן, מי שחושב שכיום אנחנו בתקופה שעכשיו יגידו, יש עסקאות חטופים, תכף העסקה טובה והריבית תרד ונהיה בתור הזהב, אין דבר כזה תור זהב, יש כל פעם שנים, זה ידוע אם תיקח 100 שנה אחורה, תמיד יש כמה שנים טובות, כמה שנים פחות טובות. זה חלק מה-DNA, חלק מהתחשיב. ונדמה לי, מכל מה שאמרת עד עכשיו, שאתה יכול להגיד מה העתיד לדעתך, ב5-10 שנים הקרובות של התחום הזה. העתיד לדעתי מאוד מאוד חיובי. אנחנו נהיה בפריחה מאוד גדולה. חלק מהמגמה של התחדשות עירונית זה לא רק לחדש את הערים, זה לא רק לתת ביטחון מרעידות אדמה וטילים כמו שראינו עכשיו, זה גם פשוט מאוד לשמור על השטחים הירוקים במדינת ישראל. למעשה בכל עיר שאתה לוקח כרגע ומפנה דירות, ואתה בונה בדרך כלל בתכסית נמוכה יותר, אתה חייב להביא צרכי ציבור, אתה חייב להביא ירוק, אתה לא פוגע בשטחים הירוקים שנמצאים בסוף, ותיקח את זה יחד עם תוכנית המטרו העתידית וכל פתרון התחבורה, אני חושב שזה העתיד. והעתיד בכלל במתחמים היום הולך שאתה יוצא לצאת מיני שכונות, שהמשרדים והמסחר והמגורים נמצאת באותו דבר, וכך אנשים לא צריכים להתנייד, לצאת ממקום למקום בצורה גדולה, ואז להפחית את עומסי התחבורה. טוב, אנחנו הזכרנו את החששות של דיירים כאחד הגורמים שמעכבים פרויקטים, וזה לקחת קבוצה של אנשים שבעצם ברובם לא קשורים אחד לשני, ולחבר אותם יחד. איך אתה נוהג להפיג את החששות שלהם? קודם כל, יש לנו יתרון יחסי. אנחנו טיפלנו באגודת תרבות הדיור 7 שנים, 12 עדים באופן בלעדי. אז היה לי הרבה תקשורת עם דיירים, ואנחנו למדנו את השפה ולהסביר. בסופו של דבר זו עסקה רגשית, זה לא עסקה נדל"נית. ואנחנו עוטפים אותם בכל התהליכים. יש לנו בחברה אנשים דוברי רוסית, דוברי אמהרית לכל הדברים האלה. יש לנו מחלקה שמטפלת בגיל השלישי, עוזרים באריזות, עוזרים למצוא את הדירות פיזית, מפיגים את החששות, הידע זה דבר חשוב. בואו לא נשכח שלנו גם יש משרד עורכי דין, בילדין, יש לנו את הביצוע שלנו, בילדין, זה דברים שנותנים יתרון, כי אתה בא ובסופו של דבר מגיע לדיירים ואומר להם, חברים, אני יודע לאן אני לוקח אתכם. ברוב המקרים, ברוב הפרויקטים תצליחו? ברוב הפרויקטים נצליח בעזרת השם. אז התחדשות עירונית זה בסוף, אחרי הכל זה עניין של אנשים. נכון, אני קורא לזה התחדשות אנושית, זה לא התחדשות עירונית, כי האנשים גם כן מתחלפים. האנשים מתחלפים בבניין, אנחנו עושים גם התחדשות משפטית.
הרי יש הרבה בניינים, למשל בתל אביב, שהם חברות גוש חלקה, או שהרישומים לא נכונים ופרצלציות. שעושים התחדשות, זה למעשה גם לחזק פיזית הבניין, גם אנשים חדשים. בסוף זה ווין-ווין לכולם. אמור להיות ווין-ווין לכולם. עורך דין אביב טסה, יושב ראש בעלים של קבוצת אגם שביט. תודה רבה. תודה רבה לך.